Shabbos. Shabbat Shalom and welcome to our Shabbat morning service at Temple Bethel. We begin our services with Birkot HaShachar and Pezukei Zimbra, and that is found on page 65. Please kindly rise as we recite the first preliminary blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasu l'avchim ben yom uben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani betzalmo. Baruch atah Adonai melech haolam she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish harumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir ashurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam brog haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamachi mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam osir Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam otir Yisrael betifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten layaef kol. Baruch atah Adonai melech haolam. ותנאינו היום בכל יום אליכם לחסד ולרחמים בעיניך ועיני חורנו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהים ולאבותיי שתצילנו היום לעולם ידם בשמש ולגלות ולגאון כל עולמים. אנחנו לך בדברותיך. לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבחך ולברך ולקדש שלתך שבח והודיה לשמך. אשרינו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו מה יפה ירושתנו. אשרינו שאנחנו משקים מערבים ערב ובוקר ואומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. Page 67. אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא שנברא העולם, אתה הוא בעולם הזה, ואתה הוא לעולם הבא. קדש את שמך על מקדישי שמך, וקדש את שמך בעולמך, ובשבועתך תרים בתביעה קרננו ברוך אתה אדוני, וקדש את שמך ברבים. אתה הוא אדוני אלוהינו בשמיים ובארץ. ויתהיה בידכם ובקבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתחילה בכל עמי הארץ, בשוב את שבותיכם,
לעיניכם אמר אדוני. So now turn to page 70. רבי ישמעאל אומר ב13 מידות, התורה נתרשת. דבר למד מעניינו ודבר למד מסופו, וכן שני כתובים המחישים זה את זה עד שבוע כתוב השלישי ויכריע ביניהם. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך, ושם נעבודך ביראה כמעולם וכשנים קדמוניות. We still don't have a minion. We'll move forward to page 72. היום יום שבת קודש, שבו היו הלוויים אומרים בבית המקדש, מזמור של יום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. כתמר יפרח, כארז בנון יסגה, שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינבוא בסביבה דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי אשר אדוני צורי ולעבלת בו. Now turn to page 81. מזמור של חנוכת הבית לדוד. ערב יום בחבר כבינה ואני אמרתי בשלבי בלמוד לעולם. שמע אדוני וחנני אדוני עוזר לי, הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעשו שמחה, למען ישמח כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך. Please rise as we continue with the second section of our Shabbat morning service. Pesukei de Zimra. The prayer is Baruch She'amar. The page is 83. Please rise. Baruch She'amar v'haya olam. Baruch hu baruch hoseh b'reshit. Baruch hu mer v'yoseh. יחיד חיי העולמים, מלך משובח, משמע גדול ברוך אתה אדוני, מלך המהולל בתשבחות. Please be seated, page 84. הודו לאדוני כי לא בשמו, הודיעו ועמים עלילותיו שלא זמרו לו. כי גדול אדוני מהולל מאוד, ונראה כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, עוד והדר לפניו עוש וחדווה במקומו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לדום רגליו קדשו, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו, והוא רחום מכפר עוון ולא ישחית, ובלשיב אפו בכל חמתו. לאדוני הישולמך ברכתך סלע, אדוני צבאות עמנו משגב לנו יעקב סלע, אדוני צבאות אשר אדמותיך בך, אדוני הושיע המלך יעננו ביום קוראנו. הושיע את עמך וברך את נחלתך. אני בחסדך בטחתי יגל ליבי בישועתך, אשיר על אדוני כי גמל עלי, למנצח מזמור לדוד. את אדוני תמימה משינת נפש, עדות אדוני נאמנה, מחכימת ביתי.
ולרצונים ברפי, וגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. לדוד בשנתו את עמו לבני אבימלך, ויגשהו וילך. את רשע רע ושונאי צדיק ישמו, פודה אדוני נפש עבדה ולא ישמו כל החושים בו. תפילה למשה איש האלוהים. אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור. ישראל עבדיך פועלך בדרך ביניהם, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. Page 90. קראני ועיניהו עמו אנוכי בצרה, חלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו ברוב ישועתי, אורך ימים אשביעהו ויראהו בישועתי. הללויה, הללו את שם אדוני, הללו עבדי אדוני שעומדים בבית אדוני בחצרות בית אלוהינו. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, יראי אדוני ברכו את אדוני, ברוך אדוני מציון, שוכן ירושלים, hallelujah. We're now on page 92, please rise, Psalm 136, Ki leolam chasdo, God's love endures forever. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. מלך האמורי כי לעולם חסדו, ולוג מלך בשן כי לעולם חסדו, ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרינו כי לעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו. רננו צדיקים באדוני, לישרים נאווה תהילה. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו מגיננו הוא, כי בו ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו, יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר ייחלנו לך. Page 94. מזמור השיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. לרבו בשיבת ראשונים וחננים יהיו, להגיד כי אשר אדוני צורי ולבלת בו, אדוני מלך גאות לבש. קולות מים רבים אדירים בשפיים אדיר במרום אדוני,
עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. יהי כבוד אדוני לעולם, נשמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. כמו שאמר ותגיע לארץ, הוא רחום מכפר אבו ולא ישחית ולא שוב פה בכל חמתו. אדוני הושיע המלך יעננו ויום קורנו. Page 96. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסל אשריהם שככה לא אשריהם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד. ויחד ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון ירב יעשה ושבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני כל אוהביו לשם ישמיע תהילת אדוני ידבר פיו ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יח מעתה ועד עולם. הללויה, הללויה, הללי נפשי את אדוני. אדוני מתיר אסורים, אדוני פוגע חיוורים, אדוני זוקף כפופים. אדוני וצדיקים, אדוני שומר את גרים יתום ואלמנה שומע ותמלוך אדוני לעולם. אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. Page 98. Hallelujah, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נאווה תהילה. נגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא אסך לכל גוי, משפטים בל ידעו. הללויה. הללויה, הללויה, את אדוני מן השמיים, הללו במרומים. קוראים בגם בתולות, זקנים הם נהרים, יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם כרם לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרבו. הללויה. הללויה. שירו אדוני שיר חדש, תהילתו בכל חסידים ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו ומלכם. אסור מלככם בזיקים, ונכבדים מחבלי ברזל, לעשות במשפט כתוב, הדר לכל חסידיו. Hallelujah. Let us sing together the last psalm of the book of Psalms, Psalm 150 on page 100. Hallelujah, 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 El Bekacham, hallelujah, hallelujah, Berkia Uzo, hallelujah, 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 big for us, hallelujah, hallelujah, kerov gultlo, hallelujah, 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 bete kashafar, hallelujah, hallelujah, benevel vechinor, hallelujah, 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 betof umachol, hallelujah, hallelujah, veminim veugav, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, v'tziltzalei shamayim, hallelujah, hallelujah, v'tziltzalei tu'ah, kol hanshama tehallel, hallelujah, hallelujah, kol haneshama tehallel, hallelujah, kol haneshama tehallel, hallelujah. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen. Baruch Adonai mitzion, shochen Yerushalayim, hallelujah. Baruch Adonai Elohim Eloi Yisrael, osu niflaot levado, ubaruch shem kevodo le'olam, v'yimalech avodot kol haaretz, amen ve'amen. Kindly rise, page 101, Vayivarech David Adonai. Atahu Adonai levadecha ta'asita shmei hashamayim Atahu Adonai Elohim asher bachareta be'Abram be'otzadu be'urkastim v'samta shemo Avraham u'matzata et levava ne'eman lefanecha v'charot imo habrit ladret zelani yachitam. Hayam bakata lifneihem, vayavud hayam bayabasha, ve'etrot mishlach metzilot kemo even b'mayim azim. Vayosh Adonai bayom ahu et Yisrael mi'el Mitzrayim, vayar Yisrael mitzrayim et al sfat hayam, vayar Yisrael et ha'gdol asher asa Adonai b'Mitzrayim, vayru hamet Adonai, vayaminu b'Adonai v'Moshe avdo. אז ישיר משה ובני ישראל בשנה הזאת אדוני ויאמרו לאמור אשיר על אדוני כי גלגל סוס ורוכבו רמה בים. כמוך בלים אדוני, וכמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי לאדוני המלוכם של בגויים, ולא מושיעים בארץ של לשפוט על עשיו, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated as we continue on page 104. Nishmat kol chai, the breath of all that lives, praises you, Adonai, our God. Nishmat kol chai, tevarech et shincha Adonai Eloheinu. Let's continue in responsive reading in English on page 104, second paragraph. Could song fill our mouth as water fills the sea, and could joy flood our tongue like countless waves? Could our lips utter praises limitless the sky, and could our eyes match the splendor of the sun? Go we soar with arms like an eagle's wings, and run with gentle grace as the swiftest deer. Never could we fully state our gratitude for 1/10,000th of the lasting love that is your precious blessing, dearest God. Grant it to us, sisters, and to us. Together at the bottom of the page, from Egypt you redeemed us, from the house of bondage you delivered us. In famine you nourished us, in prosperity you sustained us. You rescued us from the sword, protected us from pestilence, and saved us from severe lingering disease. To this day your compassion has sustained us.
Your kindness has not forsaken us. Never abandon us, Adonai, our God. Page 105. These limbs that you formed for us, the spirit you breathe into us, this tongue you set in our mouth, must Lord praise, extol, sing, and exalt your holiness and sovereignty. Every mouth shall extol you, every tongue shall pledge devotion, every knee shall revere you, every fiber of our being shall sing of your glory. As the psalmist saying, all my bones exclaim, Adonai, who is like you, saving the weak from the powerful, the needy from those who would prey on them. Who can equal you? Who can be compared to you? Great, mighty, awesome, exalted God, creator of the heavens and of the earth. We extol you, even as David sang, praise Adonai, my soul. Let every fiber of my being praise God's holy name. Mit melach o mishvelach o miyaroch lach Ahel hagadol hagivor v'hanora el elyon konei shamayim v'aretz L'chacham nishaveh chacham v'recham v'rechot shem kodshecha kamor LeDavid borchi nafshi et Adonai V'chol kravai et shem kodsho Ha'el betatzumot uzecha Ha'chadol b'chvot shemecha Ha'gibor lanetzach v'yanora v'norotecha Ha'melech ha'yoshev al kisei ram We have concluded the first two sections of our Shabbat morning service. The first one, Birkot HaShachar, preliminary blessings, and the second one, Pezukei de Zimra, the collections of hymns and psalms put together as a warm-up, as a preparation for the Shacharit service that now begins. We are on page 105 in the third paragraph, Shochen Ad. Shochen Ad marom v'kadosh shemo v'chatuhu ranenot tzadikim b'Adonai la'yesharim navat tehillah בפי שרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמקהלות רבבות עמך בית ישראל. שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס, על כל דברי שירות בתשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. Kindly rise, ישתבח שמך, לעד מלכנו. ברכות והודות בעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוכה בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים.
יתגדל ויתקדש ברבה. ילמד דברי חירותי וימליך מלכותי, וחייכונו ויומכונו וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמן רבה מבורך לעולם עולם עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה. ברוך אדוני המבורך לעולם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצרו לבורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. Please be seated. We are on page 107, bottom paragraph. הכל ידוך והכל ישבחוך. אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא. אפס בלתך גואלנו למות המשיח, ואין למלך מושיענו לתחיית המתים. אלא דן על כל המעשים, ברוך מבורך בפי כל נשמה, גודלו וטוב ומלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאה על חיות הקודש ונדר וכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו מפיקים נוגה, נאה זיוון בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהם הרצון כהונם, פאר וכבוד נוטלים לשמו, צוהלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור, רבית כצורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבא מרום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש, לילה אשר שבת מכל המעשים. שמיים ממעל ועל הארץ מתחת, תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך ועל מאורי אורס שעשית, יפרעוך הסלע. תתברך צורנו, מלכנו וגואלנו. We're now on page 110. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, בכולם עושים בהמה וברירה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה. מברכים ומשבחים, מפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול.
וכולם מקבלים עליהם מוחות שמיים זה מזה, ונותרים רשות זה לזה, להקדיש לעצמם בנחת רוח, בשפה ברורה ונימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. האופנים וחיות הקודש, ברעש גדול מנסים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נעמות תיתנו. אמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, אהבה רבה אהבתנו. Now on page 111, we'll put together the four corners of our talitot, the tzitziot, in preparation for Shema Israel on page 112. Avieno leshalom el bakanfot haaretz, v'tolicheno komemiut le'artzeinu, יל פשוט אתה ובחרת מקולם ולשון, וקרבת לשמך גדול סלע באמת, להודות לך ולייחדך באהבה, ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל מאהבה. שמע ישראל אדוני בכל לבבך וכל נפשך וכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמוע תשמעו מצוותיי. אדוני אלוהיכם אמת. גדול ודור קיים ושמו קיים, וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. את שתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו
גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, בדנו מצילנו מלם שמך, אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו אתה ומעולם. Page 114, in a few seconds, the silent Amidah for Shacharit LeShabbat. Tehilot le'elyon baruch u'mvorach Moshe b'nei Yisrael echanu shiram b'simcha rabba ve'amru chulam mi chamocha ba'elim Adonai mi kamocha nedar ba'kodesh nora tehilot Osef ele Shira Chadasha Shimchu Geulim Lashimcha al Sfat Hayam Yachat Kulam Hodu ve'imlechu ve'amru Adonai Yimloch Leolam va'ed Tzur Israel, Kuma be'esrad Israel, Uvdechinu mecha, Yehuda ve'Yisrael, Go'aleinu, Adonai tzvaot shemo, Kedosh Yisrael, Baruch atah Adonai. Go on. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elokei
אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות, וגואל לבני בניהם למען שמו ואהבה, מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני בחיים את אימתה, רב והושיע משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, וכמוך בעל גבורות ומידות ממית ומחיים ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. מקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מנסים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. במקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ונצח נצחים. ואיננו תירנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. המלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו,
כליל תפארת בראשו נתת, לעמדו לפניך על הר סיני. ושני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובני ישראל אותי לעולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ולא נתתו אדוני אלוהינו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי פסילים, וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לישראל עמך נתתו באהבה, לזרע יעקב אשר בם בחרת. מקדשי שביעי כולם ישבעו ויתעגלו מטובך, והשביעי רצית בו וקידשתו, חמדת יממותו קראת, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבנו מטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך וינוחו בישראל, מקדשי שמך ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו ממך ישראל תפילתם, והשב את עבודה לדביר ביתך, ותפילתם באהבתך וברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך. הטוב כי לא חלו רחמך, והמרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מכין אותם לעולם ועד, וכל החיים ידעוך סלע, והעלו את שמך באמת, על ישועתנו ועזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני. הטוב שמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה משולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, אמורה מפי אהרון ובניו, כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום טובה וברכה חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כל אחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים באהבת חסד וצדקה ברכה ורחמים וחיים בשלום. וטוב בעיניך לבחמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך, ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Kindly rise for Kaddish Shalem, page 138. יגדל בקדש שמר רבה, ולמד ורח חירותי וימליך מלכותי בחייכון ובמכון ובחייכו בית ישראל, בגלה וזמן קריב וימרו, אמן. יהי שבי רבה מבורך, לעולם ולעלמי עלמיה. יברך וישתבח ויתפאר ויתבוא מן הסף, ותלוי תלוי תלוי על שומר קודשה.
ברכו, לעילה בקבלך ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תעמידה מלמה וימרו, אמן. תתקבל צלותון ובאתון לכל ישראל, קודה בעוון בשמיה וימרו, אמן. ישלם הרב נשמיה וחיים עלינו בכל ישראל וימרו, אמן. עושה שלום עם רמיו, הוא יעשה שלום עלינו בכל ישראל וימרו, amen. Please be seated. Good Shabbos, everyone. I hope you're not wet. Is that possible? It's being incredible rain. The words Ashiva Ruach Umorida Gashem have attained a new significance. That proves to you that we have been praying every single day at Temple Bethel, and some occasions, Thursdays and Mondays, even sometimes on a week, Wednesdays, we have got minyan in the building, and that's really with great hopes for a future to start getting more people in our synagogues. But we understand that sometimes rain or snow might keep people away from shul. Still, today is a wonderful opportunity to see each other and to enjoy each other's company and to share the beautiful content of the Torah portion. It begins with a dramatic event, the death of Sarah. Sarah is Abraham's wife, and according to some of the commentators, she passed away as a result of the shock. What's the shock? It's not the rain. The shock is the fact that she heard by Satan, according to the commentators, that Isaac had died. And second level of commentators says maybe she heard wrong, but she died because she heard that Abraham was interested in killing his son. Even that type of a feeling could make someone pass away and get a heart attack. And the rabbis got to say, how come she gets a heart attack and dies, and how come Abraham doesn't defend Isaac? And the commentators said there, well, when you start getting into something and God asks you to do something and a little bit more, you kind of lose objectivity. And you're all in, and you're willing to do what is being requested of you. But if you ask someone who's not being geared up, kind of introduced into the idea, that person's first reactions, could be very, very difficult. Say, hey, this is terrible, and have a heart attack at that moment. So that tragic event is a bit sweetened by the fact that an era is ending. That Abraham is going to give due burial to Sarah, and he's going to buy property where everyone is going to be buried. Not just Sarah and Abraham, but I think 6 couples, if I recall. 6 or 8, I'm not sure. 6 of them, except Rachel. Rachel is not buried then. But Abraham and Sarah, Isaac and Rebekah, and Jacob, and Leah are going to be buried in that place. So he buys a wonderful Machpelah, that's the name of the cemetery of the place, and she's buried in that place. Then the Torah moves into the life of Isaac, and servant Eliezer, to be believed, is commissioned to find a wife, a suitable partner for Isaac. And he goes to the land of Abraham's relatives and finds that suitable maid, and we jump into that reading right there in the triennial cycle. And I would like to point out to you that in that reading, although everything's to be ready for Rebekah to accept her destiny, basically Rebekah is being told that she's going to marry this guy and she needs to follow this servant. The reading is very careful. When mother and brother said to Rebekah, would you like to go? Would you like to follow this person?
And it's Rebecca that says yes. So it'll be a lot of peer pressure, I understand, but she's the one that says yes, and I want to just make a point about it, that she decides to go on her own terms. The encounter, which is the next aliyah, encounter between Rebecca and Isaac is the most beautiful one. Isaac, lasuach basadeh. Isaac is walking in the fields, and she sees him from far away, and she looks at him, and he looks at her, and both find love. It's beautiful. If you see those two verses, when we get there, I'll point out to you, it's beautiful how it's paired. Well, you can say both of them see the camels. That's also in the reading, but that's not the attention. And then that aliyah is going to end when they get married. Well, in that time, it's basically that Isaac takes Rebekah into his mother's tent and stays with her, meaning sexual encounter and meaning marriage, all in one. Then we're going to switch gears to the life of Ishmael. And we're going to get, and the Torah spends quite a bit of time on the life of Ishmael, giving us the genealogy of Ishmael's descent, and also pointing out that it is Ishmael and Isaac who bury Abraham. I think it's a nice point of coming together. The Torah has those points throughout the reading, that people that are enemies at some point become friends, or at least are together for a particular important event. That's beautiful. And at the very end, we'll continue with the lineage of Ishmael to begin tonight, in Mincha next week, with the lineage of Isaac and Rebekah, and that the story that probably is more familiar to you. The Haftarah comes from 1 Kings, and it tells the story of King David approaching his last days on earth. So there is a strong parallel between Abraham having his descendants already there and King David trying to secure who's going to be his descendant. And as we know very well, at the very end comes to Solomon, who becomes then king of Israel. That is the Torah reading and Haftarah for this morning. We are now ready to begin our Seder Hotzaat HaTorah. We are on page 139. Ein kamocha va'Elohim Adonai ve'ein kemasecha Malchutecha malchut kol olamim umemshalatecha bechol dor v'ador Adonai melech Adonai malach Adonai yimloch leolam va'ed Adonai oz le'amo yiten Adonai yevarech et hamo v'shalom Rachamim heitiva v'irtzoncha et Shion Tivenech chomot Yerushalayim Tivenech chomot Yerushalayim Ki yevecha levad vatachnu melech el ram v'nisam Adon olamim Hivin Saron vayomer Moshe Kamo Adonai ve'yafutzu oivecha ve'yanuso mesanecha mipanecha ki mitzion tetzeh Torah ki mitzion tetzeh Torah Otvar Adonai miYerushalayim.
Baruch Shenatan Torah, Torah. Baruch Shenatan Torah, Torah. Le'amo Yisrael Be'kedushato. B'dik Shemei Devar Alma. Behanarachet Belishme Kadisha Kadisha Yakira Ana Emar Tushmechan Behanarachet Velishme Kadisha Kadisha Yakira Ana Emar Tushmechan Yera'ava Kodamach Detiftach Libi Behoraita Betashlim Mish'alim Deliba dechol amach Israel. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adoneinu Kadosh Shemo. Lecha Adonai Hagedol Be'atiferet Adonai HaMamlacha V'Amid Na'aseh Lechol Rosh Ramemo Adonai Eloheinu Ve'ishtachavo Kadosho Ramemo Adonai Eloheinu Ve'ishtachavo Please be seated. Torah portion for this morning, Parashat Chayei Sarah, can be found on page 137. Is the 53rd verse of chapter 24. And as I anticipated before, it cuts into the gifts that the Eved, Eliezer, is giving the brother and the mother of Rebekah. So they get together, they drink, they spend the night, and then Eliezer is really ready and he wants to get out of there as soon as possible with Rebekah.
And mother and brother says, no, just stay a couple of days, 10 days. And then no says, no. I got such a luck coming here. I don't want to spoil my luck. I want to get back immediately. And then mother and father says, well, let's see what Rebecca has to say. And that's the moment I think is kind of interesting. And she said, yeah, I'll go. No problem. Very, very smoothly, very straightforward. So she's not being forced to do this. She is being, again, peer pressure. You can, of course, imagine the situation. But she's being asked at the moment where she wants to go or not. ויעזור ויגב ישלח עושים בו ונאמר אמן הכל הבו גודל כל התורה כהן קרב ימות חנניה ראובן בן מרדכי הכהן ברוך שנתן את תורה בקצות בקדושתו ואתם מפיקים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Our crane is our Cohen this morning. Baruch Hu Adonai HaMavarach. Baruch Adonai Morach Olam Va'ed. Baruch Adonai Mavarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים וייתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה ויאכלו וישתו ואנשים אשר עמו וילינו ויקומו בבוקר ויאמר שלחוני לאדוני ויאמר אחיה ואמה תשב הנער איתנו ימים או עשור אחר תלך ויאמר עליהם אל תאכלו אותי ואדוני הצליח דרכי שלחוני ואלך לאדוני ויאמרו נקרא לנערה ונשאלה את פיה ויקראו לרבקה ויאמרו אליה התלכי עם האיש הזה ותאמר אלך. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Just before I call Larry Marcus for Levi, I'm just going to make a point here that on the second Aliyah, Levi Aliyah, we have that beautiful passage that we ask every groom to recite to his bride. Okay, I'm talking about verse 60 when it says, Achotenu at hayi le'alfei revava. That's what we ask every single groom to say to his bride. And this is what brother and mother are telling Rebecca as she leaves home and goes to get married. You see the translation that is there, Achotenu at ahi le'alfei revava. We are now on page 137, verse 59. Ya'amot official label ben Aaron halevi ve'lea levi. Baruch Hu Adonai HaMavarach. Baruch Adonai Morach Olam Va'ed. Baruch Adonai HaMavarach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. וישלחו את רבקה אחותם ואת בית מניקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו ויברכו את רבקה ויאמרו לה אחותנו את היי לאלפי רבבה וירש זרעך את שער שונאיו ותקום רבקה ונערותיה
ותראה כוונה על הגמלים, ותלכן אחרי האיש, ויקח העבד את רבקה וילך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. I reserve for me this beautiful encounter between Isaac and Rebekah. Take a look there. So in 63, Vayetze Yitzchak lasuach basadeh lifnot arev. So here we get the idea that he was walking in the fields. Imagine that beautiful scene, right? And we associate Yitzchak with Mincha, the service of Mincha, the afternoon service, based on this particular passage. Vayisa einav, that's a beautiful Vayisa einav, because that's used also when Abraham saw Mount Moriah. So this idea that you lift up your eyes and you see Esa eina, also Eliarim me'ani yavo esri esimi Adonai eshamayim ba'aretz. Yeah, that's Psalm 121, right? That we use the same terminology in Hebrew. So he lifted up his eyes. Actually, this is the part that I don't like so much. When Isaac lifts up his eyes, he doesn't see her, he sees the camels. Okay, base. But when next verse, when she lifts her eyes, she sees Isaac. Okay? And then the relationship ends up in his mother's tent. We're not going to psychologically analyze in what way having Rebekah allow him to forget his mother. We're not going to go into that part. But if you're in the field, let me know and we can talk over scotch later. Baruch hu et Adonai hamorach. Baruch Adonai morach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. ויצחק בא מבוא מלאכה רואי והוא יושב בארץ הנגב ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב וישא עיניו וירא והנה גמלים באים ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל ותאמר אל העבד מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו ויאמר העבד הוא אדוני ותיקח הצעיף ותתכס ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה ויהיה יצחק האוהל השרה עמו ויקח את רבקה ותהי לאישה ויביה וינחם יצחק אחרי אמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. I couldn't stop by thinking about myself. Do we marry that person that resembles, in this case a male, I apologize for that, but make it work the other way around. Do we marry the partner that resembles one of our parents? Maybe we do. Maybe this is the source for that. I don't know. But there's material here to talk and for a sermon. Of course it is. Ya'amot Avraham Tzvi ben Chaim ve'itar Revi'i. Baruch Adonai Borach. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Olam אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה ותלת לו
את זמרן ואת יוקשן, ואת מדם ואת מדיין, ואת ישבק ואת שוח, ויוקשן ילד את שבע ואת דדן, ובני דדן היו אשורים ולתושים ולאומים, ובני מדיין איפה ועפר וחנוך אבידה ואלדאה, כל אלה בני קטורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפלגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. You notice right there that it's about to bequeath money Abraham and gives all the money to Isaac. And his inheritance is to Isaac only. And the other get matanot, gifts, undefined what they get. But they're going to get something. This makes me think of the time I was in Israel. And in Israel, in some of the even Ashkenazic or Sephardic synagogue, they ask you for money at the time you get the aliyah. Plain and simple. You're going to support the shul, you get the aliyah, you get the money. You have to show the money. I mean, I can't say it any softer. But in case you don't come up with the number, they use what? Matanot. They use matana, that they assume that even if you don't give money, some sort of a gift you're going to give the shul, which I think is a great idea. I mean, you might not get a lot of money, but you get a gift. And I think that also gets the idea that we support the shul. Every time we get an honor. It's not too bad. This next aliyah is being given to Jack Skol, Yamot, Yaakov Tzvi, Ben Yecheskel Vechashta Chamishi. Baruch Hu Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach Olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim, V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen ve'ele yemei shnei chayei Avraham asher chai 100 shana ו70 shana ו5 shanim. ויגבר וימות אברהם בשיבה טובה זקן ושבע, ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן צוחר החיתי אשר על פני ממרא השדה אשר קנה אברהם מת בני חת, שמה קובר אברהם ושרה אשתו, ויהי אחרי מת מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Natan Lanu Torah Emet, V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Tamot. Klika Fegala Bat Israel Vechana Shishi. Gail Finkelstein will have the honor of the 6th Aliyah as we are on page 141, verse 12. Baruch Hu Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Barach Olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam,
אשר ברך בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחת שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם, בכור ישמעאל נביות, וקדר ועד באל ומבשן ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יתור נפיש וקדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. God for enforcement. It's wonderful. I'll gladly pay you Tuesday for Aliyah today. Ya'amot, Mikhail Nahum ben Yosef. Michael Nahum ben Yosef. ben Yosef. Yosef. Shvi. The Torah reading for this seventh Aliyah and Maftir is found on page 141, verse 16. Ron Yar is our Torah reader. Baruch Adonai Hamvara. Baruch Adonai Morach Olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvara Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bahar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torto. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. אליהם בני ישמעאל ואלה שמותם בחצריהם ובטירותם 12 נשיאים לאומותם ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים ויגבע וימות ויאסף אל עמיו וישכנו מחבילה עד שור אשר על פני מצרים בואכה אשורה על פני כל אחיו נפל. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet V'Hayei Olam Nata B'Tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Kindly rise for Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ילמד דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכם טוב יומכם ובחיי בכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב ויאמרו ישמר רבה מבורך לעולם לעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברך ולעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דהמירה מעלמה ויאמרו אמן. ימות רום בן ישראל ומן המפטיר. Please be seated. The Maftir portion is the Sema Shvi'i, page 141, verse 16. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אליהם בני ישמעאל ואלה שמותם בחצריהם ובטירותם 12 נשיאים לאומותם
ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים, ויגבע וימות ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור אשר על פני מצרים, בואכה אשורה על פני כל אחיו נפש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו המגביה והגולל. שברך אבותינו אברהם ויעקב ורבקה ורחל ולאה יברך וירפא את החולים בחולות בקהילתנו. אדם חי בן עליזה בן דבורה בת יהושע, ישוע בן רחל, לאה חנה בת ברכה, יונתן מיכל בן לאה חנה, שרה רחל בת שנה, דבורה חילבר חיים בן פלדג לסקר, דניאל בן הדסה רבקה, ציפורה בינה בת איטליה, מרים בת לונה בן שולמית בת רססר, מרדכי בן שפרה, חיה נכה בת ריבליה, ישעיה בן נעמי, סואסה בת דבורה, חיה אסתר בת שושנה, ישראל בן שרה, מאיה בת ארילה אדקי, נל טבצ'ניק, שולמית בת אסתר, מייקל צ'רטוק, יחזקאל בן מרים, שמעיה מתתיהו, בן רחל עין של יצחק בן חנה, ליאורה בת מחלה, מייקל גמילה, רבקה דרייסל בת זלות החנה, פגה לאה בת חנה, מרים סוסי בת אסתר רחל, עדינה שרה בת מרים סיוטקה, מייקל אירהרד, רוברט גלסמן, אסתר בת בלומה, ברוך בן רבקה, ליבה בת אניה, בילה רחל בת גיטה, שרה לאה בת בילה גיטל, נחמה בת בשה, חנה בת צביה, אליהו בן חנה. Okay. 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 Rachel Lavender. Okay. הקדוש ברוך הוא יברך וירפא את כל החולים בחולות בקהילתנו. יש להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך של חולי ישראל, שבתים לזעוק רפואה קרובה לבוא, השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. Please be seated. The Haftarah then is about King David, his first Kings, and it can be found on page 143. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים, ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה, אדוני, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. והמלך דוד זקן בא בימים, ויכסו בבגדים ולא ייחם לו. ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה, ועמדה לפני המלך, ותהילו סוכנת, ושכבה בחיקך, וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית,
ויביאו אותה למלך. והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת ותשרתהו, והמלך לא ידעה. ואדוניה בן חגית מתנשא לאמור אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים, ו50 איש רצים לפניו. ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית? וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה. וצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע ונתן הנביא ושמעי ורעי והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך וכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אביו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית ואדוננו דוד לא ידע. ועתה לכי יצאך נא עצה ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת למתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי. ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלך. ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת באדוני אלוהיך למתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאי. ועתה, הנה אדוני המלך, ואתה, אדוני המלך, לא ידעת. ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולאביתר הכהן וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה אדוני המלך עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כי ישכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא. ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן,
אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאי. כי ירד היום, ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והינם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו. ולי אני עבדך ולצדוק הכהן ולבניהו בן יהוידע ולשלמה עבדך לא קרא. אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבע, ותבוא לפני המלך ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיכוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר יחי אדוני המלך דוד לעולם. שכח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני שמה. האל הנאמן בכל דבריו. אמן. תרחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני ברוך שמה. משמח ציון בבניה. אמן. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. אמן. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני ברוך שמה. מקדש השבת. Amen. Yashikoach Ron. Beautiful. Well done. Yashikoach to Ron, who is a great Torah reader. The Haftarah is beautiful. You see the four parties there. You see David. In his last years, his kingdom is not doing that well. You see the prophet Nathan coming to Bathsheba, telling him about Solomon being the next. And then Solomon is going to be the king that builds the temple in Jerusalem. Don't think that Nathan chose Solomon, or Bathsheba chose Solomon, or David. I think it's a combination of the three. And at some point, David gives a message to Solomon to follow the Torah. You cannot be a king of Israel without following the Torah. Now,
You know Solomon for the famous story of Solomon in his judgment with these two women claiming from the same baby as theirs. But you also should know that Solomon had some trouble with a lot of women that he had, to the point that after Solomon there was some restriction about how many women could a king marry as a result of Solomon's behavior. So don't think that Solomon is so perfect either. Every single king of Israel has his ups and downs and fall like any other human being. I think the Haftarah points that out also as an underpinning theme. We now continue with the Musaf service, page 148, Yekum Purkan. Today we bless the new month. We have a combination. Silvana's going to do Musaf, and I've asked Sam Asher to do the special prayer for the new month. יקום פורקן מן שמיה מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם ונאמר אמן. Please now turn to page 149 for a special prayer for the state of Israel. אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו Avinu Shema rock and redeemer of the people of Israel, bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love, spread over it the shelter of your peace, guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel, strengthen the hands of those who defend our holy land, deliver them, crown their efforts with triumph, bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say, Amen. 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 Kindly rise and turn to page 150 for the announcement of the new month. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו לאלוהי אבותינו שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של פרנסה, חיים של חילות עצמות, חיים שיש בהם יראת שמיים, יראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של אושר וכבוד, חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת שמיים, חיים שימלאו משאלות ליבנו לטובה, אמן, סלע. מי שעשה ניסים לאבותינו וגלותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו, בקרוב יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש כסלו
יהיה ביום שישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש כסלו יהיה ביום השישי, אבל עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ונחמה, ונאמר Shikoach to some usher. The month of Kislev will begin on Yom Shishi, that's Thursday and Friday of this coming week. It's the month of Hanukkah. That's why we hear the melodies of Hanukkah and the blessing of the new month. We now continue with Ashrei. You know, be seated. Page 151. Shikoach to Arthur holding the Torah and to some usher. Please be seated. אשרי יושבי ביתך, הוד יהללוך סלם. אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, הרוממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. וכל יום אברכך, וברך שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. כל ישוח מעשיך, וגדולתך יגידו. הדר כבוד הודך, ודברי נפלותיך עשיך. ושוזרותיך יאמר, עבדך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו. אנו ברוך ובעדנה, ערך אפיים וגדל חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותם ולמלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוכר לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פסח את ידך ומשביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני כל אוהביו, וכל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר השם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קדם לעמו. תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל המקרבו. הללויה, הללויה, מזמור לדוד. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, כי שכבו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני מהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארצי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון בסיריון, כמו בן רעמים. כל אדוני קוצר לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני כל לילה. ויגזוב יהרוג
חלק כולו מהר כבוד. ישב אדוני מלך לעולם, אדוני לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום ובנוחו יומן. לקח טוב נתתם, תורתי תעזור. עץ חיים היא למחזיקים בה בתומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה קדש קדש ימינו קדש ימינו Please be seated. Good Shabbos, everyone. This week, I called my son Ethan in Binghamton, and I say, Ethan, we received a letter, and the letter is a voter registration letter. Allows you to vote this year for the first time in your life. And he said, Dad, that's wonderful, but that vote is down there in Rochester. I'm here in Binghamton. And unless I get special dispensation, it's too late to get an absentee ballot. So I won't be able to vote. I was sad. It reminded me of the 10 years that I lived under the dictatorship of Augusto Pinochet, where nobody could vote because it was a military dictatorship. I said 10 years and not 17 years because I was only 13 when he became president. So there was a time I couldn't vote anyway, so it didn't matter. And I said, son, I'm very sorry that this happened. I would tell you to come and vote and go back. Because this right to vote is so precious and so important in our democracy that we should vote all the time. And having said that, I reflect now that only 40% of the people vote, if not less. That is less with the midterm election. Therefore, I ask myself, so what right do I have to complain about my town, my street, my neighborhood, if I didn't vote? Because voting is participating not just in democracy, but it's participating in putting together the rules of the game. If there is a change that needs to be done, be it. I voted for it. But I don't want to be in a situation where something happens and my representative is not doing anything. And then I say to myself, gee, I wish I would have voted because I don't like that person, I would have voted for that other one.
Needless to say, I'm encouraging you to go and vote on Tuesday. What I cannot tell you is who you should vote for. I cannot name their names. That's how strict I am with myself. But I could name to you principles, ideas, and values that I look forward, I see when I go and vote. When I vote for a president, I have to hear that the president inspires me, that he's a bright person, that has it all together. That's the way I vote. So principles like justice, fairness, principles of common sense is very important to me, are very important to me. Someone who's able to think by himself or herself and let that voice be heard when it needs to be heard. So there is some courage that I'm also looking in that person. But lately, and unfortunately, I'm looking for something else. Because this week, I received a text from a dear friend of Silvana and myself who forwarded me pictures of people accusing Jews from being all about COVID-19. Pancards and lists of names accusing the Jews being behind the pandemic. Graffiti, swastikas, racial slurs, anti-LGBTQ symbols. All of them were found at Anderson High School in Austin, the large Jewish population. Neo-Nazi groups traveled down to I-35 to San Antonio on Sunday, a week ago, to protest outside an annual fundraising for Israel held at a church. This is the Cornerstone Church, led by Pastor Hagee, whom I know personally, that collects millions of dollars for Israel. They packed in 5,000 people one night with a choir of 200 people, men and women, the delight of any chazan on earth, to sing Jewish songs in Hebrew and to give 11 million to Federation in Houston to then give it to Israel. 11 million every single year. What do we have outside of that church? Neo-Nazi groups. People said, we're horrified. The Jewish Voice for Peace in San Antonio said, this is a time that is really fertile for a lot of people, extremists or hate organizations. And it's appalling to us, but it's happening. It's happening in Texas, and it could happen, or has happened, or will happen in New York. We are in that kind of a situation. Where are we going to go if not to the people that have some power in our community, our elected officials? So if we talk about justice, fairness, maybe just you like the person, maybe you have talked to the person, some personal skills, some intelligence, some common sense, other extra values that you like. Allow me to add anti-Semitism at the very end. Measure that candidate by anti-Semitism. Measure that candidate by the way he feels about the Jews and Israel. Anti-Semitism means anti-Israel. They're connected. They're not separate.
Measure whatever candidate you choose for by these important things to the Jewish people. I know it's personal. I voted for Kerry and Joe Lieberman because I met Joe Lieberman. So I understand when we develop personal relationship with people that we tend to vote. And I know that people go crazy about those personal qualities. I will never forget when a friend of mine from the land of Michigan told me that he knew Joe Lieberman, that a guy goes to shul. And the last time he saw him was pushing someone in a wheelchair. He spoke to him, didn't speak to me that much, but then when I met him and I met Hadassah, and I said to Hadassah, hey, I was at the week after your son's was bar mitzvah, who's now a rabbi, Ethan Tucker. I was at your former husband's, Gordon Tucker's home for Shabbos, and I saw your son, and I noticed how bright he is. I developed a connection with Hadassah, Joe Lieberman's wife. I know the personal connections can mean a lot to us. But please consider that above those personal relationships, things are still important for all of us. How is that candidate measured against anti-Semitism? Is he, she going to fight and to say a word to the township where we think that anti-Semitism might occur? And there are issues in our community. Please be aware that we have issues of anti-Semitism in our community. We are not immune to that. I'm asking you, when you vote this November 2nd, to exercise your right, to vote for the candidate you like, but measure in the back of your mind if that person will protect or will defend what is so natural for all us in America, the right to exist, the right to be different. Anti-Semitism can be perfectly equated to anti-LGBTQ. Anti-Semitism can be equated to any kind of hatred against any minority, African Americans or Asians or Europeans, it doesn't really matter. This November 2nd, please consider this element. Called back my son later on, and I said that I was very sorry that he was not voting in this election. He said, Dad, I'll be voting for a long time. And I said, that's wonderful. And he lifted our spirits by saying to Savannah and to me that he will be reading Torah November 13th. He's going to do the 7th Aliyah and Maftir. And I thought, how wonderful to have my son in a school that he's being called to serve as a Jew. I felt very proud. We felt very proud. We want to feel very proud of our community. Please consider voting for the right candidate. Shabbat Shalom. We now continue with our Musaf service on page 153 for Chatzi Kaddish, and then 56 for Musaf. You gotta do the whole thing. Okay, please run. יתגדל ויתקדש שמר רבה. Amen. ולמד דברה כרותי וימליך מלכותי בחיי חונו ביומי חון ובחיי דכל בית ישראל. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה
ויתהלל שמד קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תות שבחתה בני חמתה דמידם ועלמה וימדו אמן. ישמחו לך שומר שבת. ימנחנו לך. גג כולם. שים שלום. תפילת מוסף בקול רם, page 156, 156b. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מקיים איתי מטר רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מקיים עתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו נשנה
Baruch atah Adonai, mechayeh hametim. Amen. גדול יד נביאך, ותרזל זרע. נעריצך ונקדישך, כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרזל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, ולא כל הארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא מלא עולם, היה מקום כבודו. כבודו מלא מלא עולם, היה מקום כבודו. כבודו מלא משרתיו שואלים, שואלים זה לזה, היה מקום כבודו. משרתיו שואלים, שואלים זה לזה, היה מקום כבודו. לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני במקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפם רחמים, ויחונם ימח ידים שמו, ערב הבוקר וכל יום תמיד. פעמיים באהבה, שמה אומרים, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו. בדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גוד לך, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גוד לך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול גדול וקדוש אתה לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גוד לך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גם לך, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Please be seated. Page 158, תיקנת שבת. תיקנת שבת, רצית קורבנותיה, ציווית פרושם סידורי נסחיה,
מהנגע לעולם כבוד ינחלו, תואמי החיים זכו, וגם אוהבים דבריה גדולה בחרו. אז מסיני נצטוו עליה, ותצווים אדוני אלוהינו להקריבה קורבן מוסף, שבת כראוי. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, משיב בנים לגבולם, שתעלינו בשמחה לארצנו, ותיטענו בגבולנו, ששם עשו אבותינו לפניך, את קורבנותיהם תמדים כסדרם, ומוספים כהלכתם. ואת מוסף יום השבת הזה עשו והקריבו לפניך בעבד כמצוות רצונך, ככתוב בתורתך על ידי משה עבדך, מפי כבודך כאמור. וביום השבת שני חפצים בני שנה תמימים, וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים, ושני עשרונים סולת, מנחה בלולה ושמן וניסקו ביום השבת. עולת שבת, עולת שבת ושבתו, עולת שבת, עולת שבת ושבתו, על עולת התמיד, על עולת התמיד ונזכר ביום השבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדשי שבי שבת, כולם יסבהו ויתענגו מטובך שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. והשביעי רצית בו וקידשתו שבת. חמדת ימים אותו קראת שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבנו בטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו אמת. והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך ינוחו בישראל, מקדשי שמך ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. יצא אדוני אלוהינו ועמך ישראל ותפילתם, וישב את עבודה לבדי ביתך, ותפילתם באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזינה עינינו בשוחה לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך.
תאכלו רחמך ואמרחם גילות עמוך שדך מעולם קיווינו לך והלכו להם יתברך ותרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד בכל החיים יודוך סלה והללו את שמך באמת האל ישועתנו ועזרתנו סלה ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות אלוהינו ואלוהי אבותינו ברכנו בברכה משולשת בתורה הכתובה על ידי משה עבדך אמורה מפי אהרון ובניו כהנים קדושך כאמור יברכך אדוני וישמרך כן יהי רצון יאר אדוני פניו אליך ויחונך כן יהי רצון יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום כן יהי רצון שים שלום שים שלום טובה וברכה בעולם שים שלום טובה וברכה חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך ברכנו אבינו כולנו כאחד אור פניך שים שלום שים שלום טובה וברכה בעולם שים שלום טובה וברכה כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום שים שלום שים שלום טובה וברכה בעולם שים שלום טובה וברכה וטוב עיניך לברך את עמך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום Rise for Kaddish Shalem, page 181. יתקזל ויתקדש שם רבה. אלמד דברי קירותי וימליך מלכותי וחייכונו וימלכונו חיידי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו. ישמרו וברך לעולם יום יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו דקודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמה וימרו תתקבל צאתון ובאותון לכל ישראל קודם אבון דבישמיה וימרו יהא שם רבה משמיה וחלם עלינו ולכל ישראל וימרו עושה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו Amen. Please be seated. We have our youth leading us in Ein Keloheinu. Coming up, yes. Seth and Ezra. Yep. One bar mitzvah, one to be bar mitzvah. Erev Rav. Ein Keloheinu, Ein Kaganenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemashienu, Mikeloheinu, Mechaganenu, Kemalkeinu, Mechamashienu, Nodeloheinu, Adonai Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonai
Baruch Moshiach, Atah Adonai, עלינו לשבח לאדון הכל, גדולה ליוצר בראשית, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגאול עלינו ככל השמיים ויסד הארץ, ומשה יקרה בשמיים ממעל, ושכינתו זו, בגובה מרומים, הוא אלוהינו עינות, אמת מלכנו אפס זולתו, כגתו בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינות, על כן לקבל לך אדוני אלוהינו. יום הכל שלנו ככבוד, כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, הן מלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו Please be seated. On behalf of the Board of Trustees of the Temple and its clergy, we express sincere condolences to the family of Ronald Spivak, Harona A. Kaplan, and Richard L. Wexler. We still recall the lives of Dolores Cole, Eric Weiner, Sheila Konar, Mara Israel, Renee Ben Simon, and Esther Masri. Yortzai for this week recalls the lives of Trudy Balch, Samuel R. Landsman, Dora Reich, Seidel A. Wexler. We also recall the lives of John T. Fogel, Frida R. Manoville, Mary Rappaport, Isaac Manson Skull. We recall the lives of Lillian Feinstein, Morris Gissen, Kitty Hames, Belle Kleinberg, Harry Marcus, Marilyn P. Cooper, Reuben Newman, Matilda Panner, Saul Zimmerman. We continue the reading of Yortzai for this week. Frida Chasanoff, Clarence Franco, Bernard Jasic. Eileen Berg, Charlotte Rhoda Illman, Norman H. Musicus, David Prince. Daniel Fleischer, Abe Oscola, David Samuel Smolin, Ida Starkman. Do we have any other name that we recall this week? So mourners, you mentioned everyone? Yep. Good. So mourners and those who are in your side this week, please rise for the recitation of Mourners Kaddish.
page 184. יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועלמא דברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. והתהדר והתעלה והתהלל שמי דקודשה בריחו. לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמינם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. Matt Ryan, our president, new president, will give the announcements today. It gives me great pleasure to call him for a couple of reasons. So far, he's being outstanding president. He is just organizes people well, produces the right energy, pushes when he needs to push, and stays back when he stays back. And that is an art. So, Yashikov. And on top of that, when I was a kid, I used to look up the presidents, and they were old people. All of a sudden, I'm a rabbi here, and my president has his parents here in the audience. Good Shabbos, everyone. Better over there? Try to be brief. Really, I'm not going to read to you all of the upcoming events because there's so many, but I want to highlight a few. On Monday, please join Rabbi Bitron. Every week he does this week's Insight, and it's at 10 a.m. on Mondays, and he reviews the Parsha in depth. Come join us on Saturday, November 6th for our first on-site, in-person mini Minionaires. This is Maura Silvana is going to be hosting an engaging Shabbat service geared toward kids, 0 to 7. USY is having an event on Sunday, November 7th at 2 p.m. at TBE, and there's registration online for that. There is a Make and Create Cards event on Thursday, November 11th at 4 p.m. at the synagogue for veterans and soldiers in honors of Veterans Day. This next one I really want to highlight. It's join us in person for a pre-Kabbalat Shabbat Nosh and Shmooze with visiting cantor Chazan Yishai Rakovsky on Friday, November 12th. The Nosh is at 5, followed by Kabbalat service at TB at 6. And I'll just pause here. So this one is important because we're bringing in a person who could be a new clergy in the synagogue, and it would be great to have as many people there as possible. So tell everyone you know that there's going to be more communication about this, but that Chazan Rakovsky is coming to be with us for 2 weeks in November. He's going to be here for 2 Shabbats. He's going to be here for 10 days. There's going to be lots of opportunities to meet him, and there will be lots of opportunities to give the board and the officers feedback about what you think about him as another clergy person. And with that, I would just say Shabbat Shalom, and thank you to everyone who participated today, particularly Ron Yar, who read the Haftorah. It was amazing. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. President. Yashikach to Roy, Yashikach to Samasher, and to Savannah Bachman, who I'm very proud of. She does so many things for the show. Many millionaires, just to engage our younger members of our congregation in what is to daven on Shabbat. We're going to conclude our services with Adon Olam, page 187, and followed by Kiddush. Adon Olam asher malach beterem kol yetzir nivra le'ed nasa b'chetzo kol azay melech shemo nikra ve'acharei kiklot hakol levado yimloch nora ve'hu haya ve'hu hoveh ve'hu yeh betifara ve'hu
Kiddush Mincha today will be at 5:30 p.m. Mincha, please come and join us at that time. Page 315. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. ביני ובני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. זכור את יום השבת לקודשו, 6 ימים תעבוד ושכל מלאכתך, ויום השביעי שבת נתן לך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ואמתך ובהמתך בגילך שבשעריך, כי 6 ימים עשה אדוני את שמיים ואת הארץ, את אבי כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן ברכה את יום השבת וקדשהו סברי לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. שבת שלום, שבת שלום, שבת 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 שלום. היי שבת שלום, היי שבת שלום, היי שבת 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 שלום. שבת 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 שלום, שבת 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 שלום, שבת שלום, היי שבת שלום, היי Join us for Kiddush of the Adon. Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom. Join us for Kiddush in the Ariel Hall. Shabbat Shabbat. Shikoach. Fingers without fingers. Go ahead. Not that bad. Oh, very nice. Oh, you did?